יום קשה, זין אדר, זה יום של מותו של משה רבינו. זה נקבע לדורות יום של תענית צדיקים. אמנם כבר חז"ל אומרים שהמן כשנודע לו, שזה נפל על הגורל בחודש אדר הוא שמח, כי משה רבינו נפטר, אבל הוא לא ידע שמשה רבינו גם נולד. זאת אומרת, העניין הזה של זין אדר הוא לא כל כך חמור, אבל בכל זאת אנחנו רואים שלדורות הוא נקבע ביום של תענית. יום שצריך על ידי התענית למנוע כל מיני דברים קשים. אנחנו נמצאים היום ביום קשה, יום שיהיו לוויות של חמישה בני משפחה אחת שנרצחו בסכינים, בדם קר, עם תינוקת קטנה, שזה דבר שצריך הרבה לחייב אותנו. אבל אנחנו נתחיל עם האסון של יפן. למה? אומרת הגמרא ביבמות דף סמך ג'. אמר רב לזר ברבינה, אין פורענות באה לעולם אלא בשביל ישראל. כל מה שקורה בעולם זה בשביל ישראל, שנאמר, הכרתי גויים, נשם מפינותם, החרבתי חוצתם, וכתיב, אמרתי, אחרי אותי, תקרי מוסר. אולי לא לקחנו מוסר מיפן, אז לכן בא לנו אסון באיתמר. אבל כתוב פה גם דברים שקשורים לעניינים האלה. כתוב ככה, עתידים, הגמרא אומרת, אפילו ספינות הבאות מגליה לאספם אינן מתברכות אלא בשביל ישראל. הצונמי שסחף גם אוניות, גם רכבות, זה גם כן מזכיר לנו את מה שהגמרא כאן אומרת, אפילו ספינות הבאות מגליה לאספם אינן מתברכות אלא בשביל ישראל. ואנחנו ננסה קצת להבין, מה שקורה בעולם עכשיו. נתחיל בחגי. בסדר, בחגי, ואחר כך נמשיך הלאה ונבין את מה שקורה. ביואל כתוב גם דברים דומים, ואנחנו נצטרך ללמוד את הסוגיה הזאת היטב, כי העניין הזה מחייב אותנו מאוד ללמוד. כתוב בחגי כך. כי כה אמר השם צבאות, עוד אחת מעטי ואני מרעיש את השמיים ואת הארץ ואת הים ואת החרבה. שמיים וארץ, רעידת האדמה מרעיש את הארץ, את הים ואת החרבה, הצונמי שהיה שם, כתוב את הים ואת החרבה. וירשתי את כל הגויים, ובאו חמדת כל הגויים מלטר, וכל זה הכנה לקראת מה? לבניין המקדש. מילאתי את הבית הזה כבוד, אמר, שם צבקות. בלי הכסף, בלי הזהב, כל הנושאים של הכלכלה עכשיו, שבמשבר העולמי עם הכלכלה, רק הדוד בחור, בלי הכסף, בלי הזהב, נו מה שם צבקות. אני אקרא גם את יואל, יואל פרגימה. כתוב ככה, נתתי מופתים בשמיים ובארץ, לא לשכוח שבשנה שעברה התפרצות הרגש באיסלנד גרמה שלא יכלו לנסוע מטוסים תקופה מסוימת באותן ארצות שהעשן הזה הפריע. נתתי מופתים בשמיים ובארץ, דם ואש ותמרות עשן. השמש יהפך לחושך, וירח לדם לפני בו יום השם הגדול והנורא. אנחנו ננסה להבין מה קורה כאן. נקרא את ישעיהו, גם פרק י"ט, זה קשור גם למה שקרה עכשיו בארצות ערב. מסע מצרים, בפרק י"ט, מה? וסכסכתי מצרים במצרים, ונלחמו איש באחיו, ואיש ברעהו, עיר בעיר, ממלכה בממלכה, לוב השכינה של מצרים, עדיין בעיצומה של מלחמת אזרחים. כל זה, מה יהיה? בסוף כתוב, שכולם יבינו את התפקיד ההיסטורי של העולם, היום מהו יהיה מזבח לה' בתוך ארץ מצרים, ומצווה את סגולה לה'. מה היה? ונודע השם למצרים, ויודע מצרים את השם, כתוב, ונגוף השם את מצרים, נגוף ורפו, ושבו עד השם ונתר להם פעם. ביום מהו תהיה מסילה מצרים אשורה, ובא אשור במצרים, מצרים באשור, ועבדו מצרים את אשור, ביום מהו יהיה ישראל, שלישייה למצרים לאשור, ברכה בקרב הארץ, אשר בכל השם צפות לאמור. ברוך עמי מצרים, עשה ידי אשור למתי ישראל. מה שלושת העמים האלה במיוחד? אשור, שזה עיראק היום, מצרים ועם וישראל. נדמה שזה קשור לכל ההיסטוריה העולמית בענייני דת. עם ישראל לא זכה להפיץ את האמונה בעולם, למה? בגלל חטא העגל. והנה באו לעולם אסלאם ונצרות. האסלאם זה אשור, שם היה בבגדד גם כן, זה הלך יחד עם סוריה,
דמשק היה מקום משכן החליפים האסלאמיים. מצרים היה מקום התפשטות של הנצרות, דרך אלכסנדריה. הם לקחו את היסודות של הנצרות, רחמנא ליצלן, מה שבארץ התפתח, אבל זה לא היה משפיע על כל העולם כולו. זה היה נעצר בדרך והיה מתבטל מן הימים האלה, כמו שעם ישראל ידע לבטל את העבודה זרה, אבל זה הגיע לאלכסנדריה של מצרים, ושם התרבות היוונית חוברה לאותם דברים שהם לקחו מהתנ"ך, ומזה נוצרה אחר כך הנצרות, רחמנא ליצלן. וכל זה קורה היום. מלחמת העולם השנייה עשה את הנצרות. המלחמה עכשיו בתוך ארצות ערב תהרוס כנראה את האסלאם. כמו שהקומוניזם מתבטל מעצמו, כמו שהציונות החילונית נהרסה בעצמה, כמו אהוד ברק פילג את תנועת העבודה, שזו הייתה המפלגה השמאלנית החזקה. וזה אנחנו רואים כאן, שהקדוש ברוך הוא מבטל את כל הדברים. אנחנו נקרא גם את הנושא של מה שקורה בכלל בעידן האחרון כדי לבטל את כל הרע בעולם. ישעיהו פרק ב', ישעיהו פרק ב' אומר כך: והיה באחרית הימים, מה כתוב באחרית הימים? שבסוף כולם יגיעו, יהיה בית המקדש, אנחנו מצפים כל רגע עם בנקי שזה יהיה בית מקדש שירד משמיים מאש, כפי התנחומה, בין שזה כמו שהרמב"ם אומר, שמשיח יבנה את זה, או בין שהמדרש או הירושלמי מפרשים שאנחנו נבנה את זה, נזכה לבנות את זה עוד לפני כן. והיה באחרית הימים, מה יהיה? והלכו עמים רבים, ואמרו לכו ונעלה אל הר השם, אל בית אלוקי יעקב, יורנו מדרכיו ונלכה באורחותיו. אבל לפני זה מה יהיה? מה הקדוש ברוך הוא עושה? כי נטשת עמך בית יעקב, כי מלאו מקדם ועוננים כפלישתים, וילדי נוחים יספיקו. ותמלא ארצו כסף וזהב. יפן הייתה המעצמה השנייה בכלכלה אחרי ארצות הברית. עכשיו סין עוקפת אותה, אבל למעשה היא עדיין מעצמה גדולה הייתה מאוד. אין קצר, מה כתוב? ותמלא ארצו סוסים ואין קצר למרכבותיו. יפן זהו למעשה יצרנית המכוניות הגדולות. הגדולה ביותר, מרכבותיו. יש גם גרמניה, יש אמריקה, אבל היום המכונית היפנית היא שלמעשה מככבת בעולם. אין קצה למרכבותיו. אבל תמלא ארצו אלילים, למעשה ידיו ישלחו לאשר עשו אצבעותיו. אל לנו לשכוח, ניקח את ההיסטוריה האחרונה. שנה שעברה הייתה רעידת אדמה בהאיטי. האיטי כמעט נהרסה. שמה לגמרי. היה שם אסון גדול מאוד. עד היום היא לא השתקמה. מה היה שם? זה המקור של האלילות בימינו, המרכז של כל עבודה זרה של העולם, זה נמצא היום בהאיטי. ומלא ארצו אלילים, נשיא אדם ישתחו. מה קרה עוד? וישתחו אדם וישפל איש. מה, הקדוש ברוך הוא רוצה להפיל את הגאווה האנושית. ושך עיני גבות אדם שפל, ושך רום אנשים, ונשגב השם לבדו ביום ההוא. כי יום השם צבקות על כל גבר עם, על כל נישא ושפל, גם ארצות הברית סבלה. מה כתוב? כתוב כאן על כל מגדל גבוה, מגדלי התאומים, על כל חומה בצורה פנטגון גם כן, אז אחד המטוסים קופל על הפנטגון. ועל כל אוניות תרשיש, על כל זכיות החמדה, זה היה גם כן, אוניות התרשיש, זה הייתה למעשה הפגיעה הראשונה שהקדוש ברוך הוא שבר את גאוות האדם, את האלילות, זה היה אוניות תרשיש. האונייה טיטניק, שהייתה אונייה שסימלה את הכפירה, את הצלחת האדם בטכנולוגיה, ושר גבות האדם, ושפל רום אנשים, ונשגב השם לבדו ביומו. ואלילים פקודים יחלוף. ואנחנו אל לא נשכוח את הדברים הללו. יפן, יש בה עדיין אלילות, אמנם מלחמת העולם השנייה צמצמה מאוד את האלילות שם, הם היו מאמינים באל השמש, השמש אצלם היה עבודה זרה, והקיסר היה נציג של השמש, הם קראו לו הבן של השמש עלי אדמות. רחמנא ליצלן, אומה מלכורה טכנולוגית מפותחת כל כך, ורמה רוחנית כל כך ירודה. השפל הגדול של יפן זה המשחק האחרון. המשחק האחרון מלמד לא רק אלימות, עשו משחק במחשב, משחקי מחשב, פשוט איך אפשר רחמנא ליצלן לעשות את העבירות הכי חמורות בטירנות, בכפייה, דברים חמורים ביותר.
יש ארצות שהשכילו להבין לא להכניס את המשחק הזה, רחמנא ליצלן. אנחנו יודעים שהמשחקים האלה, משחקי אלימות, יוצרים אלימות בעולם, אבל להוריד את העולם לשפל, כמו שיפן הורידה עם המשחק של האחרון הזה, זה נורא ואיום. אז לא פלא שהקדוש ברוך הוא מעניש אותם. אנחנו גם צריכים לצרף לזה את רעידת האדמה בניו זילנד. ניו זילנד הייתה רעידת אדמה דווקא באיזו עיר שקראו לה קריסט שרץ'. זאת אומרת, כמו שהרמב"ם מסביר שהנצרות הייתה משיחיות השקר שהיא צריכה להתעורר, ולכן הקדוש ברוך הוא רוצה להראות לנו לפני תיקון העולם, גם כן הצונאמי זה שוטף, גם מה שהיה בבלי, שוטף את הרע, מה שהיה בניו ארלנס שיטפונות, שוטף את הרע בעולם, כל מיני מקומות שיש בהם חטא, גם כן בקריסטן שרץ' זה היה מקום המפגש, ששם יש אפשרויות לסקי של החוטאים, האלה שעסקו בחטאים ההומואים, שם הם היו נאספים. אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא עושה שטיפה לכל העולם כולו, מרעיד את העולם. חז"ל הרי אומרים שרעידות אדמה קשור לחטא של העניין הזה של הומו. זה, וגם עכשיו יש סכנה גדולה של הכור האטומי. וזה צריך להזהיר את העולם, המילה הומו בגימטרי אטום, זה עושה את הפצצת אטום שיכולה להתפוצץ. הקורים האלה, אם יש חטאים כאלה, אז הקדוש ברוך הוא נותן לנו אנשים חמורים מאוד. אנחנו יכולים גם לצרף אולי את הפסוקים בירמיהו, אולי זה הולך גם על יפן. הגימטריה של ה' אדר תשע"א זה רעידת הארץ. זה 981 ורעידת הארץ זה 980. אז פה אני אקרא לכם קצת את מה שכתוב פה. עלה על בבל הים, בהמון גליו נכסת הר. רש"י מפרש מדוע על בבל, אמנם זה לא בבל, זה עיראק, זה לא יפן, אבל בכל זאת כדאי שנשים לב. על בבל, על אבות דעות כוכבים שבבל. כשיש עבודה זרה ויש גילוי עריות, הקדוש ברוך הוא שוטף את העולם, נהיה מעזר. לכן כתוב, עלה על בבל על עבודות כחובים של בבל. פקדתי על בל בבבל, הוצאתי בבל, ומדבר על עבודה זרה שהתבטל. על בבל, וכנראה זה גם רמז לדברים כאלה. וזה אומר לנו, רחמנא ליצלן, אנחנו צריכים מאוד מאוד להיזהר מצעדי הגאווה שלא היו בארץ, ויש גם כן אלה שחלילה מי שרוצה להשיג את הארץ, אדם שעשה לעצמו שינוי גופני, זה חמור מאוד כל הדברים הללו, שאנשים רוצים להפקיר את המוסר, וזה רק שהקדוש ברוך הוא מגיע מיד. ולכן אנחנו צריכים לזכור את הגמרא, הגמרא אומרת, אין פורענות באה לעולם אלא בשביל ישראל. אנחנו ראינו ביערות הכרמל מה שהיה, במקום שחגגו את חג העגל, רחמנא ליצלן, שם נשרף הכל לגמרי. אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא עושה סדר בעולם. את כל הרע הוא מזהיר אותנו. הקדוש ברוך הוא מרחם, עושה רק בינתיים נקודות מקומיות, אבל אמנם אסונות הולכים וגדלים. בכל זאת, אנחנו לא למדנו לקח, אני חושב שזה צריך להביא אותנו ללמוד מוסר השכל. עוד דבר אני רוצה לומר על הנושא הזה, כדאי שנלמד את העניין. ביואל, מה אנחנו צריכים להבין? קיבצתי את כל הגויים, וירדתי מן עמק יהושפט, נשפטתי עמם על עמי, ונחלתי ישראל אשר פיזרו בגויים ותרצי חילקו. עכשיו רוצים לחלק עוד פעם את ארץ ישראל. חילקו, ארץ ישראל הייתה בתקופת המנדט, הייתה החלטה לתת לנו גם את עבר הירדן, כי זה חלק של גדול מעבר הירדן שייך לבני גד ובני ראובן. המנדט היה על כל השטחים האלה. באו הבריטים וחילקו את זה לשתיים, נתנו את זה למשפחת האשמי, את עבר הירדן, חילקו את זה. אז מה כתוב? נשפטתי איתם שם על עמי ונחלתי אשר פיזרו בגויים את ארצי חילקו. הבריטניה הייתה למעשה האימפריה הכי גדולה בהיסטוריה, עד כמה שאני מבין. הייתה לה את אוסטרליה, היה לה דומיניון בקנדה, היה להם את הודו, היה להם את, למעשה את האימפריה הכי גדולה בהיסטוריה שהייתה מאז ומעולם, הייתה לאנגליה. באותו רגע שפיררו את ארץ ישראל לשתיים,
האימפריה הבריטית התחילה להתפורר עד שלגמרי היום נשאר להם בסך הכל איזה יהיה פוקלנד, נגמר, האימפריה הבריטית נגמרה לגמרי. חשוב מאוד שנראה את הדברים האלה. עכשיו העולם, גם יפן הצביעה בעד הפלסטינאים, בשביל מדינה הפלסטינאית. אז זאת אומרת, העולם צריך להיזהר מאוד, לחשוב על הדברים האלה. קיבצתי את כל הגויים והורדתי אל עמק יהושפט ונשפטתי עמם שם על עמי ונחלתי ישראל, אשר פיזרו בגויים ואת ארצי חילקו. שרוצים עוד פעם לחלק את המדינה הקטנה הזאת, את ארץ ישראל, לתת חצי לפלסטינאים, וזה דבר שמסכן מאוד את היישוב היהודי בכללו. אז אנחנו צריכים לראות את האנשים האלה בכל הכיוונים. כיוון אחד, מה שאנחנו כעת קוראים, שמחלקים את ארץ ישראל, את הקדוש ברוך הוא מעניש את העולם. דבר שני, הבעיות מוסריות. כשהעולם לא מוסרי, דבר השלישי זה על עבודה זרה. ראינו את זה בהיטי, ראינו את זה בקריסט צ'רץ', ועכשיו ביפן רואים את זה. אנחנו רואים את הדברים הללו, וזהו הנקודות, ראינו את זה בבלי, ראינו את זה בניו ארלינס, כשאם המוסר לא נשמר, והאמונה באלוקים נפגעת, אז הקדוש ברוך הוא מגיב. ובמיוחד כשגאוות האדם היא גאווה, גם ראינו את זה בטיטניק, ראינו את זה במגדלי התאומים, וזה מה שכתוב בישעיהו פרק ב', והיה באחרית הימים, כל הדברים האלה, מה יהיה? הקדוש ברוך הוא ישבור את הגאווה, ומה יהיה? והאלים כליל יחלופו, באו במערות צורים ובמחילות עפר, מפני פחד השם, ומהדר גאונו, בקומו להרוץ את הארץ. כמו שאומר התרגום, כשהוא יתגלה לשבור את רשעי הארץ, את הרשעות בעולם, ואנחנו צריכים היום, תמיד היינו צריכים, אבל היום עוד יותר מכל, לבוא אל אומות העולם ולומר להם, רבותיי, אתם רוצים שיהיה לכם בנוחה מהעונשים שהקדוש ברוך הוא כעת נותן לעולם? חזרו אל הקדוש ברוך הוא, חזרו אל המרחבות המוסריות, קיימו את המצוות הבסיסיות שהן שבעה יסודות של שבע המצוות שנקראים, הן כוללות הרבה יותר משבע מצוות, אבל הן הבסיס, אלה הבסיס המוסרי של האנושות. אם האנושות לא תשמור את הבסיס שלה, אין לה זכות קיום. לכן הקדוש ברוך הוא כעת מעורר אותנו, ואנחנו גם עם ישראל צריכים להבין את זה. אם הקדוש ברוך הוא מניש בהתחלה את העולם, זה אומר, אמרתי, אך תראי אותי, תקחי מוסר. אנחנו צריכים לקחת מוסר מרעידת האדמה ביפן וכל מה שקורה. וכשאולי לא בגלל זה היה גם אסון באיתמר, לא מספיק חשבנו שיפן, מה זה לנו, נוגע לנו, אז הקדוש ברוך הוא נתן לנו עונש כאן במקום, כדי שנבין שכל מה שקורה בעולם זה אחריותנו.